יותר מעניין? בואו איתי. היי, יוסי מיהודה ייצוא יבוא. אני מדבר בלחש מכיוון שאנחנו נמצאים היום בספרייה הלאומית. אחד הפרויקטים המרשימים והגדולים שנבנו בישראל בשנים האחרונות. השותפות שלנו בפרויקט הזה היא בתקרה שנקראת תקרת בסווה, שנראית כמו תקרת גבס רגילה לחלוטין. חלקה, נקייה, ללא תפרים, אבל בניגוד לתקרת גבס, היכולת האקוסטית שלה גבוהה מאוד. גם באודיטוריום של הספרייה הלאומית ביצעו תקרת בסווה. יש כמובן גם את התקרה בחלל הגדול המרכזי, גם התקרה המעוגלת, והחלק היותר מעניין הוא דווקא בקירות. גם התצורות האלה שמלוות את כל העיצוב של הספרייה הלאומית, גם הם עשויים מבסווה, על מנת לייצר מצב שגלי הקול שמגיעים מהבמה יגיעו בצורה מושלמת לקהל. איך למעשה המוצר הזה עובד? זאת הצורה של הפאנל. הפאנל למעשה מורכב מכמה חלקים. החלק הראשון זה צמר זכוכית, החלק השני זה מין חומר שנראה כמו איזושהי אבן קורקרית, והחלק האחרון שמיושם על התקרה זה למעשה שיש מרוסק. אנחנו לוקחים למעשה את הפאנלים האלה, מדביקים אותם לתקרת התשתית, סוגרים את התפרים בין הפאנלים, משייפים את התקרה, אנחנו מקבלים תקרה חלקה נקייה ללא תפרים, וככה מנטרלים את זמן העידוד בחלל.